הלו חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ברוכים נדל"ן. הפעם רציתי לעשות לכם סרטון על הדבר הזה שנקרא HUD 1, Settlement Statement. זה הדבר בעצם שאנחנו מקבלים מחברת הטייטל, שבעצם מפרטת את כל המספרים שקשורים לעסקה, גם בצד של הקונה, גם בצד של המוכר. אנחנו כמובן נראה לכם את ה-HUD 1, את ה-Settlement Statement שאנחנו מקבלים מחברת הטייטל שאנחנו עובדים איתם. בדרך כלל במחוזות עובדים, יש, כל מחוז עובד בדרך כלל שונה קצת, ולפעמים המדינות שעובדות שונה קצת, אבל בדרך כלל הנתונים הם די אותם נתונים, הם השמות של דברים, הסעיפים הם די אותם סעיפים. אז אנחנו נעבור לזה, אני אתן לכם ממש לראות את הדוגמה של settlement statement, ונעבור סעיף סעיף להבין מה זה, כמובן את הסעיפים הרלוונטיים עבורנו. יאללה, בואו נתחיל. טוב חברים, אז אנחנו בעצם מדברים על מסמכי סגירה של העסקה, settlement statement, בעבר נקרא גם HUD 1, ובשנים האחרונות שינו את השם. בדרך כלל המסמך הזה מורכב משלושה עמודים. העמוד השלישי מתייחס למקרים בהם לוקחים הלוואה עבור העסקה בארצות הברית, ומכיוון שאת רוב העסקאות שלנו אנחנו עושים כ-cash buyer, אז העמוד השלישי הוא ריק, ולכן הוא לא רלוונטי. חשוב לציין דבר נוסף, המסמך משתנה ממחוז למחוז ומדינה למדינה, אז שימו לב, במידה ויש לכם סעיף שאתם לא בטוחים לגביו, אתם יכולים לשלוח לנו הודעה ואנחנו נשמח לעזור. טוב, אז קודם כל את המסמך הזה אנחנו מקבלים כמובן מחברת הטייטל לפני העברת הכספים, בעצם לפני העברת הכספים לנאמן. אז בואו נתחיל, קודם כל נתחיל מהסתכלות על ה-type of loan, במידה וכן נלקחה פה הלוואה בארצות הברית, אז כמובן פה זה יהיה מסומן. כמובן אם יש loan number אז זה יהיה רשום פה, לפעמים תראו פה שיהיה רשום cash, mortgage insurance גם, בו יהיה, זה דברים שתקבלו בעצם מהבנק. נעבור ל-name and address of buyer, מי בעצם קונה, האם זה על השם הפרטי שלכם, האם זה על LLC, ומה הכתובת שאליה יגיעו המכתבים. זה חשוב מאוד לרשום את הנכס, חשוב מאוד, לפי דעתי העדיף שתהיה כתובת בארצות הברית ולא בארץ, כך מכתבים לא יאבדו, מכתבים שיכולים להגיע ממדינה או כל מקור אחר, כך תדעו על הכל ולא יהיו הפתעות בגלל ענייני דואר, כאלה ואחרים. פה זה כתובת של הנכס, פה השם של המוכר והכתובת שלו כמובן, פה מחברת הטייטל שמתעסקת בעצם בסגירה של העסקה, כמובן בבדיקה של השיעבודים, וכן שיש שיעבודים, אין שיעבודים, בקיצור ניקוי הנכס. ופה place of settlement, בעצם איפה המוכר חותם חתימה רטובה על העסקה, על כך שהוא בעצם מוכר. settlement date, זה התאריך שבו בעצם המסמך הזה נעשה. טוב, עכשיו אנחנו נראה פה שני צדדים, פה את הצד של הקונה, פה את הצד של המוכר, פחות נסתכל על הצד הזה, יותר על הצד שלנו כקונים. אז ככה, אנחנו רואים פה summary of buyer transaction, פה אנחנו רואים את contract sales price, בעצם זה המחיר של הנכס. זה המחיר הנכס. settlement charges to buyer, כל ההוצאות הנלוות לעסקה, יכול להיות עמלה ושיפוץ וכדומה. אתם תראו בדף השני את ההסברים כמובן. Adjustments for items paid by seller, אז כל מיני דברים ששולמו על ידי המוכר, כמו מיסי ארנונה, מיסי מחוז, שומה וכדומה. Gross amount due from buyer, בעצם הסכום הברוטו שאמור להתקבל כאילו מהמוכר, ואנחנו נעבור ל דברים שהם או שולמו על ידי המוכר או שולמו בשמו של המוכר. Deposit or earnest money, זה בעצם הדמי רצינות ששולמו למוכר. יש מקרים שגם תראו פה, הנה, לדוגמה due diligence. אז יש פה גם due diligence, בעצם את הסכום נוסף ששולם על זה שאנחנו לקחנו זמן בבחינת הנכס. Adjustments for items unpaid by seller, הוצאות שלא שולמו על ידי המוכר ויש על הקונה או גורם בשם הקונה לשלם. אנחנו
תכף נסתכל על זה. במקרה הזה מדובר על מיסי מחוז שהיו בתאריכים האלה. זה הסכום בעצם. Total paid by or for buyer, זה הסכום הכולל של כל המספרים האלה שרשומים פה. ומהסכום הכולל הזה אנחנו מורדים את הסכום הזה, ויוצא שזה המספר הסופי שיועבר בעצם למוכר, ולכן זה רשום cash from buyer. וזה יהיה cash to seller, זה בעצם הסכום שהסלר יקבל. פה בעצם חתימות, אנחנו נעבור לדף השני. Settlement charges, total real estate broker fees, $3,000, $1,500 ללויד, $1,500 ל-360 Realty, אלר משלם פה, $3,000. אנחנו, כל האזור הזה בעצם, items paid for connections with loan, lender, כל הדבר הזה, כל שלושת הסעיפים האלה, אזורים האלה, הם בעצם כל מה שקשור להלוואות, פה במקרה הזה אין לנו הלוואה, זה לא, אנחנו לא מתייחסים לזה. בואו נעבור לטייטל צ'ר צ'ארג'ס, זה בעצם הוצאות הסגירה. כל מה שקשור להוצאות הסגירה. Owner title insurance to standard title. טוב, standard title זה בעצם חברה, חברת ביטוח, שנותנת title insurance, זאת ביטוח על הטייטל, על כך שהנכס נקי משעבודים, ובמידה ויש שעבודים, אז כמובן זו החברה שתטפל בזה, במקרה ויקרה משהו, ככה שזה לא יצא שום דבר מהכיס שלנו. Owner Title Policy Limit זה בעצם גבול האחריות של הבעלים, זאת אומרת אנחנו כרוכשים, על הנכס עצמו. זאת אומרת, במידה מה שאנחנו צריכים בעצם לשלם על הנכס, זה בעצם גבול האחריות שלנו. כל מה שמעבר, אם יש שעבודים שיגיעו בהמשך, הם בעצם על ה-Title Insurance. Purchase זה בעצם אותו דבר, זה בעצם מה זה כולל בפנים. Attorney fee to the five law, זה ה-Title Company שלנו, אז העורך דין מגיע משם, זה התשלום אליו. Government recordings and transfer charges, כל הרישום של הנכס במחוז על ידי חברת ה-Title, $31, בעצם הוצאת הנסח טאבו עצמו והרישום שלו, סטמפס, כל מיני דברים שקשורים כמובן לעניינים אדמיניסטרטיביים. Additional settlement charges, בעצם פה יהיה רשום ממש את כל ההוצאות החשובות. יכולים להיות פה water lien, שבעצם תשלום חוב על מים. יש פה את הנושא של טייטל ודיד, שהוא בעצם כל הדברים שקשורים לדברים אדמיניסטרטיביים בעיקר, שמשולמים. יש מקרים של closing proceeds, אין כאן במקרה הזה, אבל זה בדרך כלל קיים כשלוקחים נכס מפורקלוז'ר, יכול להיות שתראו חלק מהדברים האלה בהמשך. Renovation, אצלנו יש רשום, כאילו כשלקוח משקיע קונה דרכנו, הוא כן רואה פה את הסכום ל-renovation, כשאנחנו בעצם עובדים לקוחות שלנו, כל הכספים על השיפוץ עוברים לחברת הטייטל, ועוברים אלינו ברגע שרישום הנכס נעשה על שם המשקיע, כדי שנוכל בעצם להתחיל לעבוד על שיפוץ הנכס. ויש לנו פה total settlement charges, זה בעצם כמה יורד סך כל הוצאות נלוות לעסקה. זהו בסך הכל, זה בעצם כל מה שאתם צריכים לדעת על ה-Hot One. אם יש לכם איזשהם שאלות, פשוט תשאירו אותם. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט, וכמובן אנחנו נתראה בפרק הבא.